שלחני עליכם, על מסירת השם, יהיה אשר יהיה. שם הוויה, דיברנו. בסדר, גם אם אתם לא, חלק מכם לא היו בפעמים הקודמות, אתם, אני אומר שדיברנו, הכוונה שחלק מכלל ישראל. אז חשבו על זה במחשבה כללית, כאילו, אז אני עכשיו מתחיל באותה נקודה, ואני מעורר שאלה שבטח אתם, גם למרות שלא שאלתי אתכם, בטח אתם שאלתם אותה. על זה נדבר. זה הולך כך. השם מתגלה למשה רבינו בסנה, אומר לו, מודיע לו את ההודעה הראשונה בפסוק ח' וירד להצילו מיד מצרים ולהעלותו מן הארץ ההיא, זה ג' ח' אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, של מקום הכנעני החיתי האמורי הפרזי והחיבי והיבוסי. תא לך ושלחך אל פרעה והוציא את עמי בני ישראל למצרים. משה רבינו שליח והשליחות היא לעלות אדם לארץ כנען, זה פשוט. גם משה רבינו מתחיל לטעון, לשאול. יש חמישה שלבים כאלה במעמד הסנה. השלב הראשון, מי אנוכי? השאלה האישית, האם אני שליח ראוי? אמרת, אתה לך ושלחך אל פרעה והוציא את בני ישראל למצרים. אני שואל, מי אני, מי אנוכי כאלך אל פרעה? וכי יוציא את בני ישראל למצרים? קדוש ברוך הוא עונה לו, זו השאלה הראשונה. אחר כך, השאלה השנייה, משה רבנו שואל, בפסוק י' ג', הנה אנוכי בעל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. כלומר, השאלה כאן, היא השאלה מי המשלח. כן? מי, האם השליח ראוי? זו השאלה הראשונה. האם, מי הוא המשלח, והאם יש שותפות בהכרת המשלח, היא השאלה השנייה, מה שמו? מה שמו זה לא כאילו שאלה, מה השם, אלא מי באמת שלח אותך? בשם מי אתה בא, כן? וזה דבר מאוד מאוד מהותי. השאלה השלישית תהיה, אין לו יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי אמרו לו נראה עליך אשר. כן, זה שהיא מתבקשת מהשאלה השנייה. אנחנו נתרכז בשאלה השנייה, לא בחלק הראשון שלה, בתשובה ישירה לשאלה מה השם, אלא בחלק השני המפתיע. כלומר, אחרי שמשה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, ואמרו לי מה שמו, מה אמר עליהם, אנחנו צריכים לצפות שהתשובה תהיה, השם שלי הוא כך וכך. כן, באמת, יש חלק הראשון, זה מה שקורה. כה תאמר בני ישראל, אהיה אשר אהיה, אהיה שלחני עליכם. ואז השם, אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, שלחני עליכם וכו' וכו', כן? אומר את התשובה, זה בסדר, אבל בואו נראה בפסוקים. פסוק ט"ו, ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר בני ישראל, השם אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ויעקב, שלחני עליכם. זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. זה סיום התשובה. זה שמי, בסדר? שאלת, קיבלת תשובה. אבל הוא ממשיך. כל החלק הראשון של ההתפתחות של תשובת השם דיברנו פעם, שאתה יכול לראות, אבל עכשיו יש המשך. וההמשך הוא מפתיע. לך ואספת את זקני ישראל ואמרת אליהם, אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב לאמור, פקוד פקדתי אתכם ואת עשוי לכם במצרים. ואומר, עלה אתכם אני מצרים, אל ארץ הכנעני, החיתי, האמורי, הפרזי וכולי, אל ארץ זבת חלב ודבש. זה כבר לא תשובה ממין השאלה. מה שמו כבר אמר? למה הקדוש ברוך הוא ממשיך? נכון? זאת אומרת, הרי, טוב, אם היה רוצה להגיד את זה בהתחלה, כלומר, פה יש, מה הוא אומר זה ברור, זאת אומרת, לא קשה לי על התוכן. תלך לזקני ישראל, תגיד להם, אחר כך תלך לפרעה, נראה תכף. שואל איך זה חלק מהתפתחות השיחה בין משה רבינו לקדוש ברוך הוא. הוא שאל מה שמו, הוא נענה מה שמו, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור, לדור דור, אהיה שם הוויה, שם אלוקי אבותיכם, אלוקי אבות וכו'. ועכשיו הוא אומר דברים אחרים לגמרי, שהם לא ממין השאלה. זה רוצה להבין למה הוא ממשיך. לך ואספת את זקני ישראל נתה עליהם, השם אלוקי אבותיכם נראה עליהם, זו שאלה ראשונה. פקוד פקדתי אתכם וכו'. ואומר עלה אתכם מעוני מצרים, זה כמו שהוא אמר לו בהתחלה. כלומר, אומרת, מה שאמרתי לך, שאני התגליתי עכשיו כדי לגאול את ישראל ולהביא אותם לארץ כנען, תאמר גם לזקני ישראל, זה כמעט פשיטה, אבל צריך להגיד את זה, בסדר, זה המינוי. טוב, החלק הראשון הוא לגייס את עם ישראל דרך הנהגתו, דרך זקני ישראל, לפרויקט הגאולה, לחזון הגאולה. נכון, בלי זה אין גאולה. הגאולה זה לא רק שפרעה יסכים, אלא שעם ישראל יהיה מגויס לחזון, לתהליך. שמעו לקולך. הדבר הראשון, זה אומר להם, זה שליחות, אבות, עלה אתכם עוני מצרים, להציל אתכם מהצרה הזאת, וכו'. כמו שאמר לו בהתחלה. בסדר, עכשיו אני מבין, התוכן לגמרי מובן, עד עכשיו, אבל המקום, מיקום שלו לא מובן. זאת אומרת, למה זה תשובה לשאלת זה שמי, אבל נמשיך. עכשיו הוא אומר, ושמעו לקולך, ובאתה אתה וזקני ישראל. כלומר, אחרי שההנהגה של עם ישראל כבר מגויסת לחזון הגאולה, לפרויקט הגאולה,
כולכם יחד, כשליחים של עם ישראל, צריכים ללכת לפרעה. זה משמעותי, לשים לב ש, שהגאולה לא יוצאת לדרך על זה שבא איש אחד שהשם פגש אותו ואומר לו, תלך. היא יוצאת לדרך רק כשהמנהיגות של עם ישראל מגויסת לחזון. לא, אי אפשר אחרת, זה לא יכול ללכת. זה גם משהו שיתברר בהמשך, בסדר. עכשיו, מה הולכים לפרעה? וכאן באה השאלה השנייה המפורסמת, אני חושב. ובתה אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים ואמרתם אליו, השם אלוקי העבריים נקרא עלינו ואתה נלחנה דרך שלושת ימים במדבר ונזבחה לשם אלוקינו. אין הלימה, אין התאמה בין הגדרת השליחות, הגדרת החזון כפי שהיא ניתנת לעם ישראל למשה רבנו ועצמו לבין מה שמבקשים מפרעה, ברור. נכון, למשה רבנו נאמר בהתחלה, פסוק ח', וירד להצילו מיד מצרים ולהעלותו מן ארץ ההיא לארץ טובה ורחבה לארץ זבת חלב ודבש אל מקום הכנעני. לזקני ישראל נאמר אותו דבר, עלה אתכם מעונים מצרים, פסוק ט"ו, אל ארץ, אתכם מעונים מצרים אל ארץ הכנעני והחיתי האמורי הפריזי החיבי היבוסי אל ארץ זבת חלב ודבש. ברור שהקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, שולח את משה רבנו כדי לגאול את ישראל, להביאה לארץ, לארץ כנען, שהיא ארץ זבת חלב ודבש, להציל אותם מן הצרות, הצלה גמורה ונצחית, ולהביא אותם אל ארץ הכנעני. אבל זה לא מה שאומרים לפרעה. השם אלוקי העברים נקרא עלינו, כן, גם הביטוי כאן, יש לשים אליו לב, נקרא עלינו. נכון? זה לא ביטוי שגור, איפה אנחנו מוצאים אותו עוד? בלעם. נכון, הרבה פעמים אצל בלעם. נכון? בעיקר אלוקים אל בלעם, נקרא עלינו. כן, איפה הוא נמצא? בהתגלות למשה, בהתגלות לעם ישראל, זה נמצא עוד? זה על המלאק נאמר. קרוב. זה שים לב, זה ביטוי נדיר, כן, נקרא עליהם, מפרשים כל אחד לפי דרכו, לא כולם, אבל עמדו על זה שיש פה, נקרא עלינו, כאילו, הם אומרים את זה ככה לפרעה, זה שים לב. ואז, מה הם אומרים? לא? השם ציווה אותנו, נלכה דרך 30 במדבר ונזבחה להשם אלוקינו. עכשיו, יש פה איזו התנצלות דתית, אנחנו חייבים לקיים את מצוות אלוקינו, השם אלוקינו, לא יכולים אחרת. הוא אמר לנו שצריך לסבוח אותו, אנחנו לא יכולים שלא לסבוח אותו, זה לא פרויקט שחרור לאומי, כן, לא מגילת זכויות העמים, זה לא, לא יודע וכו', אלא יש לנו אלוקים, כמו שלכם יש אלוקים. הוא אמר לנו לחגוג לו חג, אנחנו צריכים לחגוג לו חג. כשבאים לפני פרעה אחר כך, הם אפילו מוסיפים עוד משהו, כאילו הם מוסיפים תבלין, כאילו בטיעון. בפרק ה', בהתחלה, פסוק ג', ויאמרו, אלוהי העברים נקרא עלינו, לכאן הדרך שלנו במדבר, ונזבחה להשם אלוקינו, זה כמו שנאמר בסנה, פן נפגענו בדבר או בחרב. פוחדים. הוא יהיה מלאנו שאם לא נעשה לו חג, כן, זה כאילו מין... זאת אומרת, הדיבור עם פרעה, או המסע המתן עם פרעה מצטמצם, לציווי דתי, ציווי של האלוקים שלנו, לא אלוקים שלך, אלוקים שלנו. ואמרנו לעשות חג, כשבאים לפרעה הם אפילו מסבירים לו את זה במונחי יראה. כלומר, אנחנו פוחדים, לא, זה, לא שיש איזה יידישקייט שאנחנו רוצים לעשות. כן, הרגש הרליגיוזי שלנו התעורר. אומר לנו, אחר תפגע בנו, כן, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. כלומר, זה אפילו עוד יותר מוכרף, הצד הבחירה הדיפלומטית לדבר על ה... על, על המוקד הזה, על הדין הזה, ולא לדבר על מה שמשה יודע ו... עם ישראל יודע. עכשיו, פה באמת, כאילו, השאלה היא שאלה ברורה, למה לא אומרים לו בדיוק? הרי אנחנו תכף נקרא, וזה גם ידוע לנו מאלף פעמים שסיפרנו סיפור יציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא הפעיל אמצעים בלתי קונבנציונליים, נכון? כדי שפרעה בסוף יעשה מה שהוא עושה. את האמצעים הבלתי קונבנציונליים הללו יכול היה להפעיל גם עם שליחות ישירה, לא רק עם שליחות עקיפה. זאת אומרת, גם אם נאמר שיש כאן איזה תרמית, ותכליתה שפרעה ישלח, כי לא יעלה לדעת, כמו שכתבו חלק מן הפרשים, זאת אומרת, אור החיים כתב, יכולה לא לדעת שפרעה ישלח 60 ריבו עבדים ויפרק את הכלכלה של מצרים ברגע אחד, אז הוא אומר לו רק 3 ימים וכו'. גם אם זה, הטיעון הזה הוא נכון, למה מצד המהלך צריך תרמית? הרי ברור שחלק מהמהלך הוא קשור בהנהגה אלוקית, והנהגה אלוקית שנעשית בכוח, היא לא נעשית בדיפלומטיה עדינה. כן, עכשיו, אותו כוח שמפעיל הקדוש ברוך הוא כדי לשכנע את פרעה לתת לעם ישראל חופש דתי, הוא יכול להפעיל כדי לתת להם גם חופש לאומי ולשלוח אותם לארץ ישראל וכו' וכו', עוד קצת כוח, לא משנה, כן, זה, ברור שזה לא הסיפור. זאת אומרת, עכשיו, טענת התרמית,
כאילו, מה שהם, ברור שמי אומרים בתרמית, אורחיים שואל, אם אני שוב זוכר, זה אורחיים שואל, נו, קשה בעיני הקדוש ברוך הוא להפעיל את הכוח, וכולי, בסדר, שלהגיד, הוא פועל בדרך שהנהגה היסטורית, בדרך שבני אדם פועלים, כאילו, מתגלה בעולם אדם. עדיין זה לא ברור, כי זה לא באמת, יציאת מצרים, לפי כל הסיפור, לא האגדות, לפי כל הסיפור בהמשך, לא מתנהלת בדיוק בדרכי דיפלומטיה אנושיות. זה לא מתאים לתיאור. אז ממילא, אז תגיד, תגיד דברים באופן ישיר. וזהו זה. אז למה זה נאמר כך? עכשיו, צריך לומר, תכף אני ארחיב את זה טיפה, אבל צריך לומר שזה לא רק נאמר בסנה או בפעם הראשונה שעומדים מול פרעה. בשום שלב מהסיפור לא תהיה סטייה מההחלטה, נקרא לה דיפלומטית, כן? שאנחנו מדברים על חג אלוקים שלנו, חג דתי לשם אלוקי ישראל, שלושה ימים צאתו. זהו. זה לאורך כל הדרך, כל המסע ומתן עם פרעה מתנהל עם האופק הזה. לא יותר מזה. בסוף, כאילו, ויוגד למלך מצרים, כי ברח העם. נכון, צריך... עבר שלושה ימים, והם לא חזרו. אז בין... תכף נגיע, נדבר על זה. בסדר, אתה צודק, צריך לדבר על זה, נכון? זאת אומרת, זה באמת, זה נשאר בתוך האופק הזה, זה לא יוצא בשום שלב, לא נשמע אפילו מילה אחת על ארץ ישראל, ארץ כנען, או שוב, שאלות למות וכו', אלא נלחן הדרך שלושה ימים במדבר, נסבחה לשם אלוקים. מה אתה אומר? שאלה בכלל על ה... 300 ומשהו שנה הם היו במצרים ולא היו צריכים לחוג את החג הזה ופתאום יש צריכים לחוג את החג הזה. למה שפרעה יאמין להם? המחשבה, ההיגיון הבסיסי זה שעכשיו מרמים אותי. יכול להיות, אתה צודק. קודם כל, מה שמצדיק את השאלה שהוא לא האמין להם באמת. כן. דבר שני. כן. דבר שני זה שאני משהו חסר נורא בכל העזכור של אברהם יצאת ויעקב וחיפשתי את הברית. יכול שהפקות נפגעת זה הברית? אתה שואל יפה, באופן מפורש הברית לא נזכרת, נכון? זה שאלה נכונה. אני רק אעיר על זה הרב ונסגור סוגריים, בסדר? זאת אומרת, בהקדמה של ההתגלות בסנה היא כן נזכרת. בלשון התורה, לא בדיבור למשה רבנו. כתוב בפסוק בית כף ד' וישמע אלוקים את נעקתם, יזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. כלומר, התורה מספרת לנו שהשם יתעורר לגאולת ישראל לא רק בגלל הצעקה והסבל, אלא גם בגלל הברית. אבל בדיבור למשה רבנו זה לא נזכר כאן, אלא זה יאמר רק בפרק ו' בתחילת וירא. פעם דיברנו על זה, ראה שם. לא, לא אוכיב עכשיו, בסדר? אבל הנקודה היא נכונה. בסדר? אני לא אוכיב. אבל זה נכון שפה באמת אין דיבור על הברית. אולי כן מה שיותם מוסיף זה, וחשוב לשים לזה לב, אולי זה כן מצטרף למה שאנחנו טוענים, שסדר הגודל של הברית, שברור שהוא קשור להליכה לארץ ישראל וכו', לא נמצא בתוך הסיפור. זה לא מדובר. אמנם ברור שאומר למשה ואומר לעם ישראל, אני לוקח אתכם לארץ כנען, אבל מכוח הסבל, מכוח הצלה מן הסבל, לא מכוח הברית. זה משמעותי. טוב, אבל נראה עוד קצת. מיד אחר כך כתוב, נראה אם זה קשור, ואני ידעתי כי לא יתרן אתכם מלך מצרים להלוך, ולא ביד חזקה, ושלחתי את ידי והכיתי את מצרים. עכשיו, זו עובדה שנייה שיש לי לתמוע עליה, שגם שאלה מפורסמת, למה הקדוש ברוך הוא צריך להנהיג את זה כך, לא ידעתי כי יתרן אתכם מלך מצרים להלוך, אז תצא מיד, אז תעשה מיד מכת בכורות ונגמר, כאילו, מה צריך את כל המייסה הזה, למה בכלל לדבר איתו? כן, אם השם יודע שהוא לא ייתן אתכם להלוך ולא ביד חזקה, שיקה אותם מיד, שיעשה מה שצריך, הרי בסוף הוא יקה אותם, יקה אותם מכה ניצחת, וזהו, גם השיטה הזאת היא לא תחסוך הרוגים. בוא נגיד את זה, מונחים של ימינו, נכון? זה לא שיהיה פחות מצרים הרוגים. מה, איזה, זה גם גמרנו, נו. האם זה קשור, גם זה צריך לשאול, כן? האם זה קשור לנקודה הראשונה, שמדברים איתו רק על חג להשם, דרך שלושת ימים במדבר. נקודה שלישית, מיד אחר כך, ושלחתי ידי וכיתי את מצרים בכל נפתה אשר אעשה בקרבו, ואחרי כן ישלח אתכם, כלומר רק אחרי המכות שתן לו, ונתתי אתכן העם בעיני מצרים, והיה כי תלכון לא תלכו ריקם, ושאלה אישה משכנתה וכולי, וניצלתם את מצרים. אז בעצם, בעמידה מול פרעה, נשים לב, יש כאן שלושה מרכיבים, שכל אחד מהם הוא אומר דורשני, כן, הוא צריך לביאור. הראשון, שאומרים לו רק חג, סיפור דתי, מפחדים מהאלוקים שלנו, שלא יפגע בנו חלילה, וכולי, שאלה נכונה, עד עכשיו לא התעורר, 300 שנה, 200 שנה, לא משנה, כן? עכשיו התעורר, לא מובן. ולמה לא אומרים לפרעה את האמת, ולא חסר לקדוש ברוך הוא עוד אמצעים כדי לשלח את ישראל. שאלה שנייה, שאלת, שאני ידעתי כי לא התחלנו מצרים להלוך, או ידיעה מראש, שהוא התנגד וכולי וכולי, אז למה
בראש, כאילו, לא, הקדוש ברוך הוא לא פועל. הנקודה השלישית היא, שמיד מצטרף, השאלה איך זה קשור, ניצלתם את מצרים, שאלה אישה משכנתה, כפי שכמובן קרה בסוף באמת. מה זה קשור למה שנאמר כאן, או האם זה קשור למה שנאמר כאן, וגם על מה זה מבוסס. רבים מפרשים סבורים שזה קיום ההבטחה של הברית, בברית בין הבתרים, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. נכון? זה שפה יש הזדמנות כאילו של יצאו ברכוש גדול, אבל אחרי שאלתך אנחנו יכולים לשים סימן שאלה, לא להתווכח, אבל לשים סימן שאלה. הרי אמרנו שהברית לא נזכרת. אם הברית לא נזכרת, אז אפשר להגיד, לא נזכרת, בכל זאת זה נמצא כאן באופן סמוי. אבל זה לא כל כך פשוט. כאילו, האם זה באמת קשור? טוב. אז עכשיו ניכנס לעובי הקורה וננסה, כאילו, ננסה להבין את הנקודה הזאת. אני אעיר רק שיש בדברי חז"ל, ונמצא גם אצל מעט מן הראשונים פירוש, צריך לתת את הדעת, שקושר את שלוש הנקודות האלה. אומרים שבעצם הכל מראש נעשה שהולכים רק לשלושת ימים ולוקחים את הרכוש כדי שברגע שעם ישראל כבר יצא, המצרים ירצו לרדוף אחריהם. כלומר שכל זה נעשה מראש. אם עם ישראל מראש היה יוצא, ברור שהוא הולך לארץ ישראל והקדוש ברוך הוא ניצח אותם וכו', אז אין על מה לדבר. אבל זה נעשה באופן שיגרום להם רגע אחרי שהם יוצאים, כמו שהזכרת נראה קודם, ויוגד המלך מצרים כברך העם ויהפך חיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, אז חלק מהחיזוק וכו', התכנון המוקדם. כלומר, מה קורה בפועל? אמרו להם, הולכים שלושה ימים, חג שלושה ימים. ואז לקחו את הרכוש. מה לקחו את הרכוש? אז כאן, במסגרת אותו הסבר, כן, שהוא יכול להיות אל דרך הפשט, אמרו להם, יש לנו זה חגיגה, צריכים בגדים יפים. כן, לא לוקחים רכוש כדי להקים אומה, לוקחים רכוש כדי שיהיו לבושים בגדי לבן ותכשיטים וכולי, כשחוגגים להשם, כן, כמו שלהבדיל בין הקדושה לטומאה, כשבחטא העגל, נכון, אז היו צריכים, לקחו תכשיטים, לקחו זה, כל זה, כדי לחגוג, לקחו תכשיטים כדי לחגוג, בגדים כדי לחגוג, מול המצרים. אחר כך, כשהם יוצאים ממצרים, ויוגד למלך מצרים, כי ברך העם, ויהפך לבב פרעה, נתנו להם כל כך הרבה רכוש, אמרו שרק חגיגה, ואז, כאילו, כן, מגיעה איזו הבנה, כן, שהם לא מתכוונים לחזור, כן, אז ומתוך כך, באה הרדיפה. זה, יש פירוש מישהו שהציע, כן, או כמה מפרשים שהציעו. אבל בואו נתבונן בזה בראייה יותר רחבה של התהליך. אז כבר אמרנו, זה לא רק בשלב הראשון, כשהשם מצווה את משה, אומר לך זקני ישראל, אלא לאורך כל הדרך, הנקודה הזאת היא הנקודה שסביבה מתנהל המסע ומתן. כלומר, עם ישראל רוצה ללכת לחגוג להשם, ועכשיו, השאלה אם פרעה מסכים או פרעה לא מסכים. נעקוב אחרי זה, נראה את ההתפתחות של זה, ויכול להיות, לאט לאט יכול לעזור לנו לבאר את הסוגיה. פרק ה', כבר קראינו שם, אני חוזר לשם, אבל עכשיו מההתחלה. אחר כך באו משה ואהרון, פסוק א', ואמרו אל פרעה, כה אמר השם אלוקי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. ויאמר פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו, לשלח את ישראל? לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא אשלח. זאת אומרת, בדברי פרעה יש זיקה ברורה בין השאלה אם הוא מכיר בהשם, אם הוא יודע את השם, מודה בו, לבין השאלה אם הוא משלח את ישראל. לא ידעתי את השם, אפשר לקרוא, אולי פשוט לקרוא, לא ידעתי את השם ולכן את ישראל לא אשלח. עם ישראל לא בא לפרעה עם טענה, כמו שאמרתי קודם, עם טענה לאומית, עם טענה של חירות פוליטית. אלא הוא בא ואומר לו, יש לנו אלוקים. אלוקים ציווה אותנו, ציווי. פרעה אומר, אני לא מכיר את האלוקים שלכם, ולכן אני לא רוצה לקיים את הציווי. זאת אומרת, השיחה היא שיחה שהשורש שלה, שהעיקר שלה הוא השיח הדתי. ידעתי את השם או לא ידעתי את השם. בסדר? עכשיו, הבנת הנקודה הזאת, כבר בשלב הזה, אפשר לומר, היא חשובה לסיפור שלנו. שאלנו בהתחלה, שאלה הראשונה ששאלנו, בוודאי כבר שכחתם, גם אני הייתי עלול לשכוח, אבל עשה השם מתייחסת והזכיר לי. בדרך כלל אני אזכר אחר כך שאני שוכח שאלות מתחילת הדברים. מה הייתה השאלה הראשונה ששאלתי? למה השם מדבר על כל הדברים האלה, אחרי שמשה רבנו שואל אותו מה השם שלו? נכון? אולי יש לנו תשובה לשאלה הזאת, נכון? זאת אומרת, הנושא, השם אלוקי אבותיכם, אהיה אשר אהיה, שלחני עליכם, פקוד פקדתי אתכם, כלומר השם, אלוהי האבות, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, שלחני עליכם, הוא המתגלה כאן והוא הדובר, כלומר, שהשאלה של ידיעת השם,
שאלת האמונה, שיש אלוקים לישראל, שיש לו שם מיוחד, לא כמו של המצרים, והוא מנהיג את עמו ישראל, היא השאלה שעליה משה שאל, האם יש ביני לבין הזקנים, ביני לבין עם ישראל, שיח משותף. אמרו לי, מה שמו, מה אומר עליהם? מי התגלה? עכשיו, מתוך השאלה הזאת בא גם הציווי לפרעה. אומרים לו, יש לנו אלוקים שלנו, שמו י' ק' ו' ק', כן? השם, כן? והוא ציווה אותנו. באים עכשיו, מה הוא ציווה? הוא ציווה אותנו לעבוד אותו. כלומר, שוב, השאלה היא שאלה של הכרה דתית. כשפרעה שומע את זה, הוא אומר, לא ידעתי את השם, וגם את ישראל, לא השלח. כלומר, הדיבור הוא לא מיד על השליחות, על זה שצריך לשלח אותם, אלא על ידיעת השם. אם הוא יודע את השם, והוא מקבל את זה שיש אלוקים לישראל, אלוקים שמולך על ישראל, אז הוא ישלח אותם, כי הוא ציווה אותם, אבל לא, הוא לא מוכן להכיר בזה. ולכן גם את ישראל לא השלח, והם טוענים באותו מישור. זאת אומרת, לכן זה המשך ישיר של הדיון על מהותו, על שמו, על... כן, זהותו של, של האלוקים, שמשה רבנו שאל. ויאמרו, אלוקי העברים נקרא עלינו. כלומר, הם מסבירים לו. כן, אלוקי העברים, שימו לב לשינוי. כן, כה אמר השם אלוקי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. אחר כך הם מחליפים את השם לשם עברים. כן, מה ההבדל בין לדבר בשם ישראל לבין לדבר בשם עברים? שישראל זה השם הפנימי שלנו. כן, זה השם, כך אנחנו נקראים כבני ישראל. כן, בניו של יעקב אבינו. עברים זה השם שהמצרים מכירים אותנו בו. זאת אומרת, כשעם ישראל, תמיד כשהמצרים מדברים על עם ישראל, קוראים להם עברים, זה האומה העברית. אפילו ארכיאולוגים, שיכול להיות שהם צודקים בהקשר הזה, כשחיפשו סימנים לקיומו של עם ישראל הקדום בתעודות ארכיאולוגיה, זה לא כך קל למצוא, זה לא, עם ישראל לא היה איזה אימפריה, אומה שהייתה לה שלטון, אבל בכל אופן טוענים שיש שבטים שבכתבים שנקראים כתבי אל אמרנה, שנמצאו בתל אל אמרנה במצרים, אז נזכרים שבטים בישראל, שיש להם שלטון מצרי וכולי, שזה כתוב בתעתיק מצרי, חטא בריש, חבר או חביר או משהו בזה, והחטא והעין הם מתחלפים. כלומר, השם עברי, השם עברי הוא שם שקשור באופן שבו המצרים קוראים לעם ישראל. אז, טוב, אלוקי ישראל, לא הבנת, בסדר? אלוקי העברים נקרא עלינו, יש דבר כזה, הם מתרגמים את זה. אמר לנו, נלכה נדושלים במדבר, והם מוסיפים הסבר, פן יפגענו בדבר או בחרב. כלומר, ההסבר של היראה, אנחנו חוששים, כאילו זו התנצלות כזאת, כן? הוא בא מפני שפרעה אומר, לא ידעתי, אומר, אבל אנחנו יודעים, אלוקים שלנו, יש אומה כזאת, כן, עבריים, שיש להם אלוקים משלהם, פן יפגענו בדבר או בחרב, ויאמר אליהם מלך מצרים, שולח אותם. טוב, עכשיו, הסיפור נמשך על אותו ציר, אני רוצה רק להראות את שלבי התפתחותו, אפשר לדלג ובחז על כל פרשת וירא. כן, שבא דיבורים קצרים, שלח את עמי ויעבדוני, ולהתחיל מיד בפתחיית פרשת בו, שם יש התפתחות בסיפור האמוני, כן, בסיפור של הקראת השם, בתחילת בו. זה ימצא פרק י', כי אני הכבדתי את ליבו וכו', ואמרו אליו, כן, בפסוק ג'. כל מה ראשון לוקי העברים, שלח עמי ויעבדוני, אותו נוסח, כי מהן אתה לשלח את עמי, העני ומחר, וכיסה את עין הארץ וכו'. אמרו עבדי פרעה אליו, פסוק זין, עד מתי זה לנו למוקש, שלח את האנשים ויעבדו את הווי האלוהים. כן, זאת אומרת, זה ברור שזאת השאלה, שיש השם שהתגלה לנו בכל המכות הקודמות, שבע במספר עד מכת ברד, הוא שלח אותם, ראינו כבר שיש אלוקים, כמו שהם אמרו אחרי הכינים אצבע אלוקים, מי אז עוד לא השתמשו בשם הוויה, עכשיו משתמשים בשם הוויה, כן, והם אמרו אחותוני אל פרעה אצבע אלוקים, יש כאן איזה אלוהות, אבל כאן הם כבר יודעים, כן, כן, ויעבדו את השם אלוקיהם, הטרם דק יעבדה מצרים, ואז אומרים להם בשליחות פרעה, כן, לכו עבדו את השם אלוהיכם, מי ומי ההולכים? את השם אלוהיכם, כן, יזכור, הרי יזכרו בהתחלה, הוא אמר, לא ידעתי את השם. בתחילת פרשת בו, הוא כבר מכיר את השם. לכו עבדו את השם אלוהיכם. זאת אומרת, עברנו שלב, נכון? הרי הכרת השם, כבר מוכרת, למה זה חשוב לסיפור? כי בעצם, אמרנו, אחרי מכת ברד, כבר היו שבע מכות. ולכאורה, כיוון שפרעה כבר יודע את השם, שנכון שזו תכלית מרכזית של יציאת מצרים, ברור, גם מה שאמרנו, וגם הפסוקים מפורשים בתחילת פרשת וארא, וידעו מצרים כי אני השם, כאן הוא כבר יודע את השם. נכון? זה עברנו שלב. לכן בעצם, יציאת מצרים כבר הייתה יכולה להיות אחרי מכת ברד. אחרי שבע מכות, לא אחרי עשר מכות. עכשיו, אם היה שבע מכות, גם היה נורא יפה, היה לנו המון דרשות. נכון, מספר שבע וכו', נכון, אפשר היה וכו'. אבל האמת היא שזה לא רק דרשות. יש שני פרקים בתהילים שהמכות נזכרות.
כן, שני פרקים בתהילים, פרקים ארוכים. השיעור הוא קצר, אז אני לא יכול להיב כולי, אבל אתם מוזמנים לעיין בשני הפרקים האלה. נגיד לכם איזה טוב, אבל אין לי תנך. אחר כך זה... אחד זה עין ח', השני... זה מה שהיה פילי פליים, אני פתחתי במקרה, ראית? כאילו כל התנך כולו יצא לי הפרק. זה... אז אחד זה עין ח', והשני זה... קוף ג' קוף... לא, אז זה קוף ג' אני... קוף ו' קוף ו' קוף ו', כן. אז תסתכלו שם, בשני הפרקים האלה יש רק 7 מכות. אין 10 מכות. מעניין, כאילו כתובים בסקורות רק 7 מכות. שכמו שאמרתי, זה באמת יותר יפה, כאילו שיהיה 7 מכות, זה יותר מתאים לספירה שלנו. עכשיו, אז למה באמת יש עוד 3 מכות? יש הסבר, יש פתיחה. למה חז"ל חילקו מפרשת דברה לפרשת בו? שאלתם את עצמכם בטח את השאלה, אז זה אותו סיפור, נכון? למה לחלק בין שתי הפרשות? כאילו, מה, רק שאלות של אורך, זה לא עובד הרבה פעמים. אתם יודעים שיכול להיות יותר ארוך מפרשת ועירה. כן, עוד 30 פסוקים, זה היה בסדר גמור. היה לי ראי, נגיד, היינו מגיעים עד מכת בכורות, או רגע אחרי. אבל ההסבר כתוב בתחילת פרשת בו אל פרעה, כי אני אכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותה אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך אשר הטלתי מצרים, ותה ששנתי בם, וידעתם כי אני השם. זה עד עכשיו לא הכתוב. הסיפור גם בשבילכם, ולא רק בשבילו. הוא כבר יודע. כן, אבל יש המשך לסיפור. עכשיו, זה מורכב, כי ברור שהסיפור של עם ישראל קשור גם בסיפור של פרעה, בעמידה מולו. יש כאן שלב חדש, הם כבר יודעים את השם, הם מוכנים שעם ישראל ילך, הם נענים להצעה. עכשיו המסע ומתן מתנהל לא על העיקרון, אלא על הפרטים. אבל כשעושים הסכמים, אנחנו יודעים, יש פה אנשים מבוגרים, כן, ידידים שעושים הסכם, יודעים שלא רק העיקרון חשוב, גם הפרטים חשובים. הרבה פעמים הפרטים מבטאים את הכלל, נכון? זאת אומרת, עכשיו זה מה שקורה בפרשת בו. זאת אומרת, עכשיו זה לא השאלה של האם יש השם, יש כבר השם, הוא יודע את זה, הם יודעים את זה, אומר את זה במפורש, לכו עבדו את השם אלוקיכם. רק עכשיו בואו נבדוק פרטים, כן, מה כתוב בחוזה, מי ומי הולכים, זה וזה. אז יש, למשה רבנו יש תשובה, בנערי יש גם שיר, בנערינו וזקני נלך. כן, ובנינו ובנותינו, כי חג השם לנו, כולנו הולכים. בסדר? אז בעצם אפשר, במונחים של ימינו היינו אומרים שיש פה מריבה מגדרית. נגיד, כן, זאת אומרת, שמה פרעה אומר? לא כן לכו נא גברים. שרבנו אומר, אצלנו אין אפליה בין גברים לנשים, גם הנשים הולכות, נכון? זאת המריבה. טוב, ברור שחוץ מזה שזו מריבה מגדרית, יש לה עוד סיבה, נכון? אבל יש כאן גילוי של האמונה, של תפיסת האמונה. אנחנו עובדים את השם כולם, אנחנו, כן, הוא אומר לו, בנערינו וזקנינו, כי חג השם לנו, זה קשור לכולנו. פרעה אומר לו, לא, לכו נא גברים. לא, זה גם קשור לתפיסות דתיות מסוימות, כן? זאת אומרת, מי עובד את האלוקים ונמצא שם וכו', אבל זה בוודאי גם קשור לזה שפרעה רוצה להבטיח שהם לא יברחו, נכון? אם זה לא ברור כאן, זה יהיה ברור ברגע אחד אחר כך. ומשה רבנו אומר, כולם ילכים, משה רבנו יודע הרי את הסיפור. כלומר, פה, אפשר להגיד, השלב הנוסף, והוא השלב שאכן קשור לעם ישראל, הוא לא רק ידיעה אם יש השם בתחילת פרשת בו, אלא שעבודת השם היא תופעה, או ההכרת של ידיעת השם, היא תופעה לאומית נרחבת. היא לא רק, החגיגה היא לא שהולכים כמה אנשים, כהנים, זקנים, או אפילו הגברים, ועובדים את האלוקים. אלא היא קשורה בזהות הלאומית של עם ישראל. כל עם ישראל הולך לשם. נכון, זה גם השאלה. אם פרעה מחזיק קלפים אצלו, כן, קלפי מיקוח, הוא שומר, כן, כדי שהם לא יברחו או לא. ומיד אחרי הרבה, זה מתברר בצורה עוד יותר מדויקת. ויקרא פרעה, זה פסוק כ"ד, יקרא פרעה אל משה, ויאמר, לכו עבדו את השם, רק צונכם וככם יוצא, גם טפכם ילך עמכם, מסכים. כן? רק תשאירו את הצון ואת הבקר. טוב, זה כמובן תפיסה מצרית, נכון? המצרים לא הקריבו את הצון. הן נזבח את תועבת מצרים לעיניהם. ולא יסכלונו, כן, כמו שנאמר לפני כן, כן, איך זה יכול להיות? אבל משה רבינו אומר לו, גם אתה תהיה מדינו זבחים ועושים לשם אלוקינו, וגם מקנינו ליחימן לא תישאר פרסה, זה ביטוי מטריס כמובן, כי ממנו ניקח מטריס עד כדי כך שהוא יצבן את פרעה, והוא אמר לו, לך מעליי, שמר לך, אל תוסף רעות פניי, זאת אומרת, זה הוציא אותו מכליו, כל הדברים האחרים לא, כי ממנו ניקח לעבוד את השם אלוקינו, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם עד בואנו שם, כלומר, אנחנו לוקחים הכל.
אז פה הוויכוח מוכיח שפרעה כבר מסכים להודות, הוא מסכים שהם יחגו וכולי, אבל ברור שמשימת השליחות, מה שמשה רבנו יודע, היא שכולם יצאו, ומי שקובע את התנאים זה משה. עכשיו פרעה אומר לו, לך מעלה אל תוסף רואות פניי. עכשיו, מתוך כך ננסה להבין מה קורה בשלב הזה, או מה קורה מיד כשעם ישראל יוצא. אני שאל שאלה בצורה פשוטה. האם כשעם ישראל יוצא, הוא יצא לפי מה שידע פרעה, או יצא לפי מה שהוא ידע? בסוף, כאילו, מה קרה? זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש פה שני ערוצים מקבילים. שערוץ אחד זה ערוץ שעם ישראל יודע, הולכים לארץ ישראל. זה הסיפור, כן? השם כשהוא אומר למשה רבנו, הולך, אומר, אני אעלה אתכם, אני מצרים לארץ זבת חלב ודבש. אפילו לא אומר לו שזה חלק מהסיפור, הולכת לעבוד את השם. זה נכון, זה יקרה אחר כך, אבל זה לא מוגדר כחלק חלק מרכזי של המשימה. כשהוא בא לפרעה, הוא אומר, הולכת לעבוד את השם. האם הסיפור מתנהל לפי העיקרון הפנימי של עם ישראל, או לפי, נקרא לו, העיקרון הדיפלומטי החיצוני שמציגים לפני פרעה? מה קורה בסוף? אז התשובה שלכם היא הפשוטה גם שלי, כי לתשובה הפשוטה ברור שלפי העיקרון של עם ישראל, נכון? איך יכול להיות אחרת? אנחנו יודעים מה היה בסוף, נכון? עם ישראל יוצא וזהו. אבל זה טיפה יותר מסובך כשקוראים בפנים, ונריה כבר הצבעת על זה בהתחלה. בואו נראה בהתחלה איך מתוארת היציאה. בפסוק, סליחה, פרק י"ב, פסוק ל"ז, כתוב, ויסעו בני ישראל, תחילת היציאה, ויסעו בני ישראל מרעמסס סוכותה. נסעו מרעמסס לסוכות. התחנה הראשונה, אפשר להניח יום אחד, הייתה בסוכות. כ-600,000 רגלי הגברים לבד מטף. בסדר? עצו מרעמסס, שם היו, הם היו בארץ רעמסס, בארץ מצרים, בארץ רעמסס. חושב את אביך ואת אחיך, פרעה אומר ליוסף, אז המקום שהם נמצאים, שם גושן רעמסס, לא משנה, אבל ככה המקום נקרא. ארץ רעמסס, על שם האל המצרי והמלכים המצריים, כן, רעמסס, נמצאים שם, זהו. עכשיו, מה קורה אחר כך? אז הם נסו יום אחד מרעמסס לסוכות. מיד אחר כך, לא, יש הרבה דיבורים, אבל בנסיעה, פרק י' ג', פסוק, איפה נוסעים מסוכות? פסוק, פרק י' כ', פרק י' ג', פסוק כ', היסעו מסוכות, עברתי לשלב השני, נוסעים מסוכות לאיתם. ויחנו באיתם, אומרת התורה, בקצה המדבר. מה מפרשות לנו שתי המילים בקצה המדבר? מה משה רבנו אמר? צריכים לצאת למדבר, לסבוח להשם. אז נסעו יומיים, נכון? יום אחד נסעו לסוכות, יום שני נסעו לאיתם. איפה נמצאת איתם? בקצה המדבר. ביום השלישי, יכנסו למדבר ויחגגו. בסדר? זה כמו שהם אמרו. דבר השם משה לאמור, דבר בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות בין מגדול ובין הים. לא ילכו למדבר. פה קורה משהו, כן? בעצם הם עומדים על סף המדבר, וזה מה שהיה מצופה. עכשיו, בואו נקרא את ההמשך. יש דברים מוזרים. וישובו ויחנו, כלומר, יחזרו אחורה, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון. לפני בעל צפון זה לפני אלוהים שהוא לא אלוהי ישראל, מישהו אחר. מה הם עושים שם? בלגן, כן, אנחנו לא מבינים מה קורה. אמר פרעה לבני ישראל נבוכים הם בארץ, התורה בעצמה מסבירה. סגר עליהם המדבר, חיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם. סגר עליהם המדבר, כלומר, הם חוששים או מאוימים, כן? הרי פרעה בעצמו אמר להם, ראו כי רעה נגד פניכם, לא כן הגברים, נכון? הם הגיעו לסף המדבר. נכנסו לחרדה, ראו, לא יודע, מלאכים, שדים, סתם חששו מעוצמת המדבר, כתוב אחר כך וכו' וכו'. אז הם מסוגים אחורה. הם לא עובדים, הם לא מגיעים לאלוהיהם. וואו. זה, כן, אז זה אומר משהו מאוד משמעותי לפרעה. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה הייתה התודעה של פרעה לפני כן. כלומר, כשהם קמו בבוקר ונקראו לפרעה, שכתוב לפני כן בפרק י"ב, ויהי בחצי הלילה, ויקום פרעה לילה, ויקרא, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי. הוא התכוון שהם יצאו לשחרר אותם שחרור לאומי, תלכו לארץ ישראל, זה לא מה שכתוב. גם אתם, גם בני ישראל, ולכו עבדו את השם כדברכם, גם צונכם, גם בקרכם, ככו כאשר דיברתם ולכו, וברכתם גם אותי. עדיין הוא מדבר במונחים, גם אחרי מכת בכורות, במונחים של מעשה דתי, זהו זה. זה לא משתנה. והם הולכים בתודעה הזאת, עכשיו עם ישראל לא מגיע, ביום השלישי הוא לא מגיע.
ואז מה כתוב? ויוגד למלך מצרים, וחזקתית לפרעה ודף אחריהם, והיא כבדה וכו'. זה ידוע. עכשיו, ויוגד למלך מצרים כי ברח העם. נו, האם זה מתאים למה שקראנו קודם? הרי לפני רגע כתוב שהם לא, אפילו לא יצאו למדבר, כן? אז מה זה ויוגד למצרים כי ברח העם? אולי באו שליחים, סיפרו לו מייס אלך, כאילו, זה לא, אבל דווקא בסיפור אנחנו רואים שהעם נעצר על סף המדבר ולא יוצא למדבר, אלא חוזר לבעל צפון, בין מגדול ובין הים, נכון? הוא לא הולך למדבר. אז כתוב, ויוגד למלך מצרים כי ברח העם. מה אמרו לו? אה? אמרו לו שהם, כן, כנראה, אמרו לו שהם לא הולכים למדבר, אבל כשאמרו לו כי ברח העם, אני חושב שהסיפור שהם סיפרו, הם יצאו כולם, לא תישאר פרסה, כמו שמשה רבנו אמר, הם לקחו את כל הבהמות שלהם, וגם לקחו כמות עצומה של עושר מהמצרים. עכשיו, איפה הם נמצאים? הם לא נמצאים ביום השלישי במקום שבו הם הבטיחו שהם יהיו, כלומר במדבר, אלא במקום אחר. אז יש להם תוכניות אחרות. ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם. ויאמרו, מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? אם הם הלכו שלושת ימים במדבר, הם לא שילחנו אותם מעובדנו. הם צריכים לחזור, לא. פה פתאום חודרת ההכרה, וזה תכלית התכסיס שנעשה כאן, שהם לא מתכוונים לחזור. הם לקחו רכוש עצום, וינצלו את מצרים, חז"ל, דף יומי, מי שלומד, נכון, זה היה אתמול, היום, לא זוכר כבר, אתמול זה היה נדמה לי, כן? וינצלו את מצרים עשאוה כמצודה, כן? שאין בה עופות, או כמצולה שאין בה דגים, נכון? כאילו, רוקנו אותה לגמרי. וינצלו את מצרים, בואו מתוך הסיפור, לקחו רכוש גדול, כן? וכולי. והמצרים אומרים, רגע, מה קורה כאן? חגיגה אין כאן, יציאה של כל העם אין כאן, ורכוש גדול יש כאן. אומרת, אם אנחנו חוזרים להתחלה, ברגע הזה נובט את ההכרה שלסיפור יש אופק אחר. כן, עכשיו, עם ישראל עוד לא יצא למדבר, עוד לא התקדם לכיוון ארץ ישראל. ואז, ויאמרו מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו. עדיין, כאילו, זה הרגע, הצומת, כאילו, שבו עוד לא, כאילו, הסיפור הלאומי, כאילו, של המצרים עוד לא נמצא כאן. אבל עם ישראל עוד לא הגיע לנקודה. פרעה מוציא את צבאו לרדוף אחרי בני ישראל. ביחס לשאלת התרמית, כאילו, השאלה אם רימו או לא, כיוון שבשלב הזה הם עוד לא חרגו מהגבול המצרי, הם עוד לא יצאו החוצה. אי אפשר לטעון שום דבר. מה קורה בסוף? פרעה רודף אחריהם כדי להחזיר אותם למצרים. כלומר, הוא רוצה למנוע מהם את ה... לפני שהם הגיעו למדבר, למקום, למנוע את הזכות לעשות מה שהם עושים. בסדר? כיוון שהוא עושה את זה, מה שקורה לו, קורה לו. כיוון שהוא רודף אחרי בני ישראל בכוח צבאי, אז יש מלחמה. אחרי המלחמה אין שום חובה, כן? נאמר יותר מזה. עוד לפני כן, מה שכתוב בפסוק, לכו יבדו את השם כדבריכם, ויגרש, כן? קלה, גרש, יגרש אתכם מזה. גם הוא נשען על זה. בסופו של דבר, זה לא שפרעה הסכים, כן? הוא התרצה וכולי, אלא פרעה נכנע. פעם ראשונה הוא נכנע מכת בכורות, פעם שנייה הוא הובס על הים, אז לא צריך לקיים איתו שום הסכם. כלומר, מה שאני רוצה לומר, שבעת, כן, מי שרוצה להגיד, כאילו, בעצם, עכשיו אני נבר את, נגיד את הדבר עד סופו. כן, בעצם, ממש דקה, שתיים האחרונות. בעצם, תיאורטית, אם זה, פרעה היה באיזשהו שלב אומר, וואלה, בסדר, יש אלוקים, כן, יש השם, כן, וכו', אז היו צריכים לחזור, היו צריכים לקיים את ההסכם. אבל אל לנו לדאוג, עכשיו אפשר להבין את השאלה השנייה. ואני ידעתי, כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך, ולא ביד חזקה. בזה עונה השם לשאלה הנסתרת של משה רבנו. משה רבנו אומר לו, רגע, אבל אם הולכים רק שלושה ימים, אז אנחנו נצטרך לחזור. לא, אל תדאג. לא, זה משמעות הפסוק. הוא לא אומר לו עוד משהו. הוא ייתן, אני אצטרך להכות וכו'. הוא אומר לו, תבין, אתה אומר לו רק שלושה ימים, וכו' זה מה שאתה אומר לו, אבל אל תדאג, הוא לא יתרצה. זה השאלה הנסתרת של משה רבנו, זה עונה, זה עונה לשאלה. כן? אתה תגיד, אז לא נוכל להגיע לארץ ישראל, צריך לקיים את ההסכם, אסור להפר הסכמים. אל תדאג. לא יהיה הסכם. לא תצאו בהסכם. כן, תצאו בכוח, רק ביד חזקה. אם ביד חזקה לא חייבים שום דבר. זה תשובה לשאלה.
כבר מול פרעה דיפלומטיה. באמת, הדיפלומטיה לא תעזור. בדרך היא תביא להכרה של השם, ואחר כך גם להכרה שהחג הוא לא רק חג של כמה אנשים שיוצאים לחג וכו', אלא הוא זהות לאומית. כל העם כולו, נשים, גברים וכו'. אחר כך זה גם יופיע כשחרור, כשחרור פוליטי. והנקודה השלישית היא המשך של הנקודה השנייה. ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מישראל להלוך ולא ביד חזקה, ולכן היציאה תהיה גירוש, ואני אדאג, וכן, ושאלה אישה משכנתה וכו' וכו'. ואז באותו רגע שם בסוף, ויהפך לבב פרעה בעבדיו אל העם, פרעה יצא מתוך איזו הבנה שהוא עשה טעות, כאילו שקורה כאן משהו שהוא לא מבין, וככה הסתיים הסיפור. עכשיו, אני חוזר להתחלה וזה מסכם, באמת שמתוך כך מובן שהשאלה שלא כמו שהבין או שתיאר ספילברג, בנסיך מצרים, המצויר המפורסם, כן, וכו', שהשאלה שעומדת על הפרק ביסודה היא לא שאלה פוליטית, או ראשיתה היא לא שאלה פוליטית, סופה היא שאלה פוליטית, אבל ראשיתה לא שאלה פוליטית. כלומר, נגיד זה מונחים של הרב קוק, במהלך האידאות, יש אידאה דתית ויש אידאה אלוהית. האידאה הדתית היא אידאה פרטית. אדם מאמין שיש אלוקים, עובד אותו. האידאה האלוקית מתחילה בידיעה שיש אלוקים בעולם, ואחר כך היא מתגלה גם במציאות, בהיסטוריה וגם בפוליטיקה, אצל עם ישראל. יציאת מצרים שייכת לאידאה האלוקית, היא בוודאי לא אידאה לאומית מודרנית, כאילו חילונית של שחרור לאומי, מכל מיני סיבות. אחת, כי לאידאה הזאת לא היה שום מקום להתקיים מול פרעה, לא היה לה דעת שהוא יגיד, טוב, רעיון יפה, ווילסון, אני יודע, או שחרור לאומי וכולי, זה. אף פעם לא חשבתי על זה, ניתן להם הכרה בזכויות הלגיטימיות של העם העברי. כן, זה חסר שחר, ברור שאי אפשר להעמיד את זה מולו. אבל יותר מזה, מפני שהאידאה הלאומית של עם ישראל לא מתחילה בשחרור לאומי או שחרור פוליטי, אלא מתחילה בהכרת השם, בידיעת השם, מהשאלה של משה רבינו, מי השם אשר אשמע בקולו. עוד יותר עמוק מזה, אני חושב שהתורה רוצה להגיד, שרעיון החירות, ובתוכו רעיון החירות הלאומית, מתחיל בידיעת השם, בהכרת השם. בתוך ההיסטוריה הסגורה במעגלותיה, בנסיבות שלה, ובתנאים שלה, בעצם, כאילו בעומק אין מקום לחירות. יש חוקים טבעיים, יש כוח, יש עבדות, יש צרכים כלכליים וכו' וכו'. רק הידיעה שיש השם, כלומר הידיעה שיש מחוץ להיסטוריה, והידיעה שההיסטוריה לא מספקת את עצמה, כלומר בחוקיות שלה, עמים צריכים ככה, יש להם שטחים, יש להם שלטון וכו' וכו'. רק הידיעה הזאת משחררת את האדם משיעבודו, שיעבודו העצמי ושיעבודו הפוליטי. גם עם ישראל, אם לא ידע את השם, לא יוכל להשתחרר, כמו שנאמר אחר כך. לכן, השאלה של משה רבנו היא שאלה נכונה. זה לא מספיק שאני אגיד להם פוליטיקה, לאומיות, שחרור וכו' וכו'. ואמרו לי, מה שמו? זאת אומרת, כדי לפרוץ את ההיסטוריה, צריך לבוא מחוץ להיסטוריה. כדי לבוא מחוץ להיסטוריה, צריך הכרת אלוקים. צריך ידיעת השם שפורץ את ההיסטוריה. עם ישראל צריך אותה, ואומות העולם, ופרעו בתוכם, צריכים אותה. ולכן ראשית המהלך הוא ידיעת השם, ובלעדיו אי אפשר, ולכן על זה מדברים. ובאמת, לשאלה מה היה קורה, אין החינמי. לו היה אפשרי שפרעה יתרצה לכך, היו צריכים לעמוד בהסכם. אני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך, ולא ביד חזקה. אין מה לדאוג, כן? זאת אומרת, זה בסדר, זה לא יעבוד. ברגע שהגירוש הוא גירוש בכוח על כורחו, ברור שלא צריך לקיים את ההסכם. זאת אומרת, זה נעשה גם בדרכי מוסר. כן, זה לא תרמית כאילו שמצאת. זה מה שכתוב בפסוקים. עד כאן, שיעור א'. זהו. כן.